כעת נדגים איך בעצם להפעיל נע לא להפריע. אם אני נכנס עכשיו לפגישה ואני לא רוצה יותר צלצול באפליקציה בזמן הפגישה, אני נכנס למי, צד שמאל למטה, הולך ל-Notification Settings ומפעיל Do Not Disturb. פה הוא כרגע מופעל, בדיפולט הוא יהיה קבוי. אוקיי? כשאני מפעיל את ה-Do Not Disturb, לא מספיק רק להפעיל אותו, צריך גם להגדיר לו את הזמנים. כי כרגע הוא מוגדר רק מ-11 בלילה עד 7 בבוקר. נשנה פה את הזמנים למה שנרצה ונעשה Submit. כמובן אם אנחנו רוצים שזה יהיה תמיד קבוי, בעצם שזה לא יפריע לנו כל עד ה-Do Not Disturb דולק, אנחנו נגדיר את זה מ-11 עד 10:59 למחרת.